הרבה אירועים בדרום, ובדרך כלל אנשים מגיעים עד אלינו, אבל הפעם אמרנו נקל על החבר'ה שלא מבינים את הסיבה להתניע את הרכב ולהגיע לדרום. אמרנו, ניתן להם טעימה כזאת, שאחר כך הם ירצו לבוא ולבקר אותנו בנגב. אני חושב שהחיבור של הנגב עם המרכז הוא חיבור הכרחי וחשוב, ולכן האירוע הזה הוא חשוב ביותר. העובדה שזה נעשה כאן מאפשרת הרבה מאוד אנשים להבין שיש גם דברים אחרים בנגב. למשוך אנשים, דבר ראשון, להראות שיש מה לעשות בנגב, יש חיים בנגב. זה משהו שאני נהנית ממנו, ואנחנו בקרן נהנים ממנו כל השנה. וזה כיף להיות פה ולחשוף את זה לקהל כל כך גדול. כי זה קרן שבאמת הצליחה אולי להבין את הבעיה החברתית, וידע לשים את הנקודה ואת האצבע הנכונה, כדי לשפר את עניין הפריפריה, כדי לשפר את העניין החברתי. התפיסה שלי מהדרום הייתה רק נטו מהצבא, אז החוויות שלי הן מאוד מאוד בסיסיות ולא לא, לא, לא משהו, בוא נגיד ככה. אבל כן, זה טוב לראות שיש שם אנשים, אומנים, שהחיים עדיין חיים שם ופורחים. וכן, אולי בסופו של דבר כן, אבל לא גור שם. קצת היכרות עם אזור שאנחנו לא ממש מכירים. לא מתייחסים אליו, בעיקר רק עוברים בו בדרך לאילת, לסיני וכאלו. יש את השיר הזה בשיר השיירה, שהנגב עוד יהיה פורח, ועוד תראו שבן גוריון יהיה שמח. אז אולי הוא לא שמח עד הסוף, אבל זה איזשהו צעד בכיוון. אני לפני 8 שנים עברתי לנגב, אני הרווחתי וקיבלתי במתנה 60% מהמדינה הזאת. וזה איזושהי חוויה שאנחנו מנסים להעביר גם אחרים. להרוויח עוד 60% מהמדינה, היא קיימת, היא שלנו, היא בקונצנזוס, ובכל זאת אנשים לא מספיק מכירים ויודעים. אז הנה, תבואו, תראו, תתאמו. ואחר כך גם תגיעו אלינו, המרחק הוא מרחק של שעה, שעה וחצי, לא מעבר.